ערב טוב ושבוע טוב לכולם. נדבר בכללות על חג הפסח. הניקיון לפסח מרמז על הניקיון הפנימי של אישיות האדם. בגשמיות, בנושא של ניקיון, יש הבדל בין אדם לאדם. אחד יותר פדנט, אחד פחות פדנט. כך גם במישור הרוחני. מה קובע את רמת ההקפדה על הניקיון? האמונה בהשם. ככל שהאמונה בהשם יותר חיה, יותר עוצמתית, יותר עמוקה, כך האדם שואף להתנקות לפניו יתברך יותר ויותר. כן, כל פעולות הניקיון לפסח הן פעולות קודש של מצווה, לקיים את ציווי התורה בל יראה ובל יימצא. אנחנו צריכים לצרף לפעולות הניקיון תפילה, שהמעשה יפעל על הנשמה שלנו. החמץ מרמז על הרצון לקבל במוחה ובליבה. הרצון להבין כל דבר ולא להאמין, והרצון לספח לעצמנו הכל. לכן איסור חמץ הוא במשהו, אפילו משהו קטן כבר יש איסור. זו הסיבה שיש את מצוות בדיקת חמץ ושריפת חמץ. זה אומר שאדם צריך לבדוק את עצמו, את הבית האישיותי שלו, לבדוק האם יש שם את ההחמצה הזאת של הדבקות בהשם, האם יש שם את החמץ של האגו של האדם, ולשרוף אותו. הכל בכדי לרמז על הרצון להתנתק מאהבה עצמית לחלוטין. בזמן שאנו עושים את בדיקת החמץ ואת שריפת החמץ, גם שם אנו צריכים לצרף תפילות. התפילות כתובות בהגדה של פסח. על מה התפילות מדברות? שבזכות הבדיקה ובזכות השריפה, הקדוש ברוך הוא יעזור לנו לחפש בתוך כל החורים שבאישיות שלנו, כל הסדקים שיש בלב, לראות האם יש שם חמץ או לא. חמץ מפריד אותנו מהקדוש ברוך הוא. מצרים וחמץ זה אותו דבר. מצרים משמעותו שהאדם חי עולם צר רק של עצמו. הוא לא סופר אף אחד אחר. זה טבע האדם. לפעמים אני רואה ילד שמכה ילד שני באכזריות עצומה, בועט בו, דורך עליו וכו'. ואני חושב לעצמי, זה טבע האדם. פשוט מאוד. אלא מה? לא שהמבוגר הוא יותר טוב,
אלא שהמבוגר פשוט מסווה את המעשים שלו, מתבייש. חוץ מזה שהוא רוצה לרסק את השני, הוא רוצה גם כבוד. אז לא נעים לו לרסק בריש גלי. הילד אין לו את העניין של כבוד, לא אכפת לו שום דבר, אז הוא עושה את זה פשוט, חופשי. זה נקרא מצרים. זהו שיבוד מצרים, גלות מצרים. כל המטרה של הפסח הזה, זה להרגיש את השיבוד במצרים, ואת היציאה ממצרים. זו המטרה. כל החומרות שיש בנוגע לחמץ, א' זה מטעם איסור חמץ במשהו, וב' כל זה קשור למגע עם האלוקים. ככל שהמגע הוא יותר חזק, יותר עוצמתי ופנימי, אז אדם יותר ייזהר בכל מה שקשור בבורא. לא לזייף, לא לפגום, עד כמה שניתן. היציאה משעבוד מצרים משמעותה היכולת להאמין בהשם ולהאמין באדם, היכולת להשפיע. האמונה היא הכרת הבורא, החדרת הבורא לתוך חיינו, לתוך התודעה שלנו, עשה ועושה ויעשה לכל המעשים כולם. מחיה את כולם, אוהב את כולם. האמונה הזאת צריכה להיות למעלה מהדעת ולמעלה מההרגשה. לא מותנית בדעת ובהרגשה. הבורא לא מוגבל, הבורא לא מוגבל לא בזמן ולא במקום. מלובש תמיד בכל המציאות כולה. בדומם, בצומח, בחי ובמדבר. מתוך אור אלוקותו הטוב והאמיתי. לפי האמונה הזאת, יש את היכולת לאהוב את זולתנו, יש את היכולת לוותר, להשפיע, להתבטל, כפי שבעל הסולם אומר, שאדם צריך להגיע למצב שהוא כמו מכונה ציבורית, נתונה לשירות הכל. מה הסימן שאדם באמת יצא ממצרים? מה הסימן לדבקות בבורא עולם? א', אם אדם חושב עליו, אם אדם מרגיש אותו, השמחה והרוגע והשלמות, הביטחון והתקווה, לא בסימן שאלה, אלא בסימן קריאה. האפסיות שלנו מולו, ויחד עם זה עוצמה גדולה בחיבור שלנו איתו. בליל הסדר מצווה לספר ביציאת מצרים. לספר מלשון ספירה. ספירה ואור. בליל הסדר אנו מהללים את השם יתברך על כל הטוב אשר גמל. מה אשיב להשם כל תגמולו יהיה עליי.
אנחנו אומרים הלל, יש כאלה אומרים הלל באפיית המצות אחר חצות, אומרים הלל בתפילת ערבית, אומרים הלל גם בהגדה. שלוש פעמים אומרים הלל בערב פסח, ליל פסח, ולמחרת ביום גם פעם רביעית. אנחנו צריכים לבקש מהשם יתברך שהאור שמאיר ביום הקדוש הזה של יציאת מצרים יאיר לתוך נפשותינו, ויתן גם לנו את הכוח לצאת ממצרים, לשמוח באור הגאולה שמאיר. לפי שיעור השמחה ככה האור מאיר, ולפי שיעור שהאור מאיר ככה שמחה. לפתוח בהשם שאין שום ספק בגאולתנו, לא ברמה הפרטית ולא ברמה הכללית. אפילו אם השטה הכה מכל מקום, שנה הבאה בירושלים הבנויה. לעומת החמץ המצה, לחם עוני, דקה ולא מנופחת כמו חמץ. מרמזת על אמונה, על הכנעה, על ויתור והשפלות, שהוא האפיון של עובדי השם. ליל הסדר שזור מגלות וגאולה. יש בליל הסדר, מתחילה עובדי עבודה זרה היו אבותינו. יש בליל הסדר קושיות. יש מרור בליל הסדר, חלק של הגלות. ויש את החלק של הגאולה, ההלל, ארבעה כוסות, והוצאתי והצלתי ולקחתי וגאלתי, ארבעה לשונות של גאולה. כל חיינו שזורים בגלות וגאולה. חיים בלי אמונה, חיים עם אמונה. עד שירחם השם ונבוא לאמונה בקביעות. רבי אליעזר אומר, חוטפים מצות בליל פסח. למה צריכים לחטוף את המצה? אי אפשר לקחת אותה בנימוס וברוגע. תניא, רבי אליעזר אומר, חוטפים מצות בליל פסחים. מה הנקודה? הנקודה היא שתהליך היציאה ממצרים צריך לעשות בחיפזון, בחטיפה. הגאולה נעשית בחיפזון ובחטיפה. לכן גם עם ישראל נקראים עם הפזיזה, פזיז. מה המשמעות של הדבר? כשאדם מתחיל לחשוב יותר מדי, אז מה הוא בעצם חושב? אם זה כדאי לו או לא כדאי. כשאדם הולך באמונה למעלה מהשכל, זה נקרא פזיזות. כמו ילד שהוא לא שקול אלא פועל בלי מחשבה, כך למעליותה האמונה צריכה להביא אותנו לחטיפה, לחטוף את המצוות, לפעול באנרגטיות, הכל בהתאם לרצון השם. לא להיות זקן שכל פעם בקושי זז ובקושי הולך, אלא לעשות את הדברים בחטיפה. כשהתינוקות רואים חטיפה,
אז הם מתפלים, מה חוטפים פה? זאת אומרת, מצבי הקטנות של האדם מתפעלים מחטיפת המצות. זאת התשובה למעשה, למצבי הקטנות. לא לחשוב יותר מדי. להקדים נעשה לנשמע. ואנחנו מקווים להשם שייתן לנו הכרה אמיתית ברא של הכפיפות למצרים, שיוציא את כולנו ממצרים בפרט ובכלל, שנגיע למצב של אחדות ואהבה, שילוב ידיים, לבנות את עצמנו ואת החברה מחדש לגמרי. שנה הבאה בירושלים הבנויה. להתראות ושבוע טוב.